בוקר טוב. הבוקר היה כנראה טוב לראש הממשלה, אולם הרבה פחות טוב ליתר השותפים הקואליציוניים שגם היום נאלצו להזיע ולגשש באפלה בניסיון להבין לאן פניו של ראש הממשלה. בואו נשים את הספינים בצד, משבר הגיוס נפטר, יש חוק שהוא חמור יותר וקשיח יותר מהחוק הקיים, לכן אין סיבה שהקואליציה לא תתכנס סביבו. מי שמובילים את המלחמה נגד ההליכה לבחירות מוקדמות בתוך הממשלה הם יושב ראש הבית היהודי נפתלי בנט ושרת המשפטים איילת שקד. בנט החריף היום את הטון ואיים אם נתניהו יוביל את ישראל לבחירות על רקע פרסונלי, אתמודד מולו על ראשות הממשלה ואפסיק לגבות אותו על רקע חקירותיו. ייתכן שיש מי שרוצה מסיבות פרסונליות לייצר משבר ולהוביל את המדינה לבחירות ומסכן ממשלה ימנית לאומית. אני אופטימי בעניין, אבל בסוף הכל נתון בידי אדם אחד שצריך להחליט אם הוא רוצה בחירות או לא רוצה בחירות, וזה ראש הממשלה. נתניהו רתח על דברי יושב ראש הבית היהודי, וליכוד נמסר דקות לאחר מכן בתגובה, בזמן שראש הממשלה נתניהו עסוק בפתרון המשבר ועיצוב ממשלת הימין, בנט עסוק בקמפיין בחירות אישי, בנט חותר להפיל את ראש הממשלה נתניהו ולדאוג לעצמו לסידור עבודה. גם שרת התרבות מירי רגב תקפה בחריפות את בנט. נפתלי בנט, חבל שחזרת לראות בתוך הנגמש ושכחת מהי אחוות לוחמים. בבית היהודי לא נשארו חייבים ומיהרו להגיב לרגב. כאשר מירי רגב דבררה בחגיגיות את גירוש 8,000 תושבי גוש קטיף, היא זכרה מה זו אחוות לוחמים? שרת התרבות מצידה המשיכה לתקוף. אני לא יריתי אז בתוך הנגמש הצהלי, וממליצה לך היום שלא לראות בתוך הנגמש הקואליציוני. מציעה שתבדוק אצל ינון מגל ואלי יוחנה מה הם חושבים על אחוות לוחמים אצלכם. וזאת לא הייתה החזית היחידה שאיתה נאלץ להתמודד יושב ראש הבית היהודי. שר הביטחון אביגדור ליברמן ניצל את הגיוס היום בבקום ותקף משם את שר החינוך. אני מצפה קצת צניעות. גם כל מי שרוצה להיות גם שר הביטחון וגם ראש הממשלה כבר להוריש. זה אולי מאפיין את האיש עצמו ולא ראוי אפילו להתייחסות. ראש הממשלה הציב היום תנאי נוסף כאשר ברקע דיווחים על דיל ליברמן נתניהו. ראש הממשלה הבהיר היום שמבחינתו ממשלת 61, קרי פיטורי ליברמן והישארות בממשלה עם בנט, כחלון והחרדים, לא באה בחשבון. אנחנו לא נלך לבחירות אם תהיה הסכמה בין כל מרכיבי הקואליציה על שני דברים, על התקציב ועל חוק הגיוס. אם אחת ממרכיבות הקואליציה לא תוכל לחיות עם אחד הדברים, לא נמשיך לקיים ממשלה של 61 מנדטים. בינתיים, מועצת גדולי התורה של אגודת ישראל דחתה את הצעת הפשרה שגיבשו החרדים יחד עם שרת המשפטים איילת שקד. מבחינת המועצה החסידית, חוק הגיוס בשלוש קריאות, ורק אז אפשר לדבר על תקציב המדינה.